אז אנחנו, בוקר טוב לכולם ובוקר טוב לכולן, טוב לראות פרצופים מוכרים, פנים מוכרות, טוב לראות פנים חדשות. אני אגיד שבאופן כללי מה שנורא נורא טוב זה לראות פנים בתקופה הזאת. אז כל מי שיכולה, כל מי שיכול לפתוח מצלמה, לא משנה אם עוד לא שטפתם פנים, לא משנה אם, כאילו, בגודל של התמונות פה, גם אם צמח החשקון הכי מזעזע, הכל בסדר. יש צרות יותר גדולות כרגע, טיפה. ולפני שאנחנו נתחיל את המדיטציה, אני רוצה שרגע אחד נרגיש את המרחב המשותף. עד לפני, כמה זה, 3, 4 שנים, לא היינו נפגשים ככה כמעט בכלל, היינו תמיד נפגשים פיזית עם הגוף שלנו. יש טענות, גם בפילוסופיה וגם במחקר, שקורה משהו ששני גופים נפגשים, אז אנחנו מפסידים את המפגש הגופני הזה. אבל אני יודע שחלק מהאנשים בזום יש להם איכשהו יכולת להרגיש את הסנגה, להרגיש את הקהילה, ולחלק מאיתנו פחות. ואני רוצה להזמין אתכם לעשות תרגיל קטן וחמוד. תבחרו את הריבוע שנראה לכם הבן אדם הכי מתוק, ותעשו עליו פין. פין, כאילו עומדים עם העכבר על הבן אדם, מקש ימני, פין, ואז אפשר לרגע אחד לראות ממש בן אדם שלם. אגב, אם אפשר לדאוג שהמצלמה שלכם רואה אתכם, כן? פתאום אתם רואים אדם שלם, פתאום רואים את העיניים, פתאום רואים את הפנים, את התווים, וממש רגע אחד של נוכחות מלאה, ממש לראות את האדם האחר, אפשר לחייך אליו, רגע אחד לספוג ולהיספג בנוכחות של האחר והאחרת. וכשאתם מרגישים נוח, אז אפשר, משמאל למעלה יש remove pin, ליד בתוך התמונה משמאל למעלה, ליד הכפתור הירוק, אז יש כפתור של נאץ, remove pin, אז אפשר להסיר את הפין, לחזור לגלריה, ואני רוצה להודות לא רק לגוני ולצוות של פסיכודרמה, למתכנתים ולמתכנתות של חברת זום, ולכל מי שפיתחו לאורך כל השנים את האפליקציות האלה שמאפשרות לנו להיפגש ביחד. זה עוזר לי להיזכר בפטיצ'ה סמופדה, בהתהוות המשותפת שלנו, כן? כאילו, אני משער שכדי שהאפליקציה הזאת תעבוד כמו שהיא עובדת, בטח לפחות אלפי אנשים היו צריכים לעבוד לאורך השנים, והנה אנחנו כאן. ואחרי התרגיל הזה אנחנו ניגש למדיטציה. זה מה שאנחנו יודעים לעשות. אני רואה פה הרבה פרצופים ותיקים וותיקות. אם יש פה חבר'ה שהם יחסית חדשים או לגמרי חדשים, אז תכתבו לי בבקשה בצ'אט כדי שאני אדע כמה להנחות. אנחנו נתחיל בכמה דקות של שקט, של השקטה, של מיינדפולנס. אחר כך קצת נעבור למגע עם הלב שלנו, עם הלבבות הפועמים שלנו. ואחרי המדיטציה תהיה שיחה קצרה, ואז אם יישאר זמן גם נפתח לשאלות, שיתופים. אז בואו נשב. בואו נתחיל בכמה נשימות עמוקות. כולנו בטח שמענו אין ספור פעמים על מה שנשימה עושה לנו. ההכנסה הזאת המאומצת קצת בהתחלה של חמצן לגוף. תנו לגוף להיות זקוף, תנו לגוף להיפתח, אפשר לקחת את הכתפיים לאחור, אפשר ממש לפתוח כנפיים רגע, לתת לדרכי האוויר להיפתח.
להזכיר לגוף שיש לו רוחב, שיש לו מרחב, ובדרך כלל אני ממליץ על 3-4 נשימות עמוקות שממקמות אותנו. בתקופה הזאת אולי צריך 30-40, ממש לתת לגוף להיפתח עם כל שאיפה, להתמלא, להתרחב, להשלים את כל הנשימות החסרות, לתת גם לגוף לנשוף, ואפשר אפילו לנשוף קצת דרך הפה, להרגיש את הנשיפה עוברת דרכנו, ולאט לאט, חלקנו כבר עכשיו, חלקנו אולי עוד מעט, נתמסר לנשימה העמוקה והנינוחה. אנחנו לא רוצים, לא רוצות היפרוונטילציה, נשימות עמוקות וטובות, כאלה שמביאות מצד אחד הרבה אוויר, הרבה חמצן לגוף שלנו, אבל נשימות שיש בהן גם רווחה. אף אחד לא כתב לי, אף אחד לא כתבה לי שהיא מתחילה במדיטציה, אז אני מניח שכולם פה ותיקים. כולנו מתרגלים בדרכים שונות, מדיטציות שונות, עם דרכים שונות, אבל אני רוצה להזמין את כולם, לא משנה איך אתם מתרגלים ביום-יום, לתת לעצמכם את המתנה של כמה רגעים של נשימה טובה. אפשר להתבונן בתשומת לב על הנשימה לכל אורך מסלולה בגוף, מהכניסה דרך האף, המעבר בגוף, העלייה של הבטן, הירידה של הבטן בנשיפה, המעבר דרך הגוף, התחושה של הנשיפה והנחיריים. במיוחד בימים האלה אנחנו זקוקות לקבלה הרדיקלית. אנחנו מתבוננים בנשימה כמו שהיינו מתבוננות בגלי הים, ברוח בין ענפי העצים, מתוך נינוחות, מתוך רווחה, ולא היאחזות, שאיפה, נשיפה.
ואני יודע שבתקופה הזו הרבה מאיתנו עם איזשהו קושי להיות בתוך השקט. מצד אחד, אני מזכיר את האפשרות לעגן את המדיטציה בגוף, להיות בתשומת לב כמה שיותר מהודקת לגוף ולגוף הנשימה. אבל חשובה יותר בתקופה הזו הקבלה הרדיקלית של התודעה כתודעה. לא אני, לא שלי, תודעה. חשובה ההתבוננות בעיניים טובות על התודעה שלנו ועל כל מה שקורה בה. כאילו שהיינו רואים, כאילו שהיינו רואות את האדם הכי אהוב, את האישה הכי אהובה, שחווה את המחשבות האלה, חווה את הרגשות האלה. והתגובה היחידה שיכולה לעלות לטלטלה הזו היא חמלה, אהבה. העיניים שמתבוננות בעצמנו מלאות אהבה, מלאות חמלה, לכל מה שעולה.
הרדיקליות של הקבלה הרדיקלית היא שתמיד יש רובד של קבלה. אם אנחנו מצליחים, אם אנחנו מצליחות לקבל את התודעה שלנו כתודעה, אם אנחנו מצליחים, אם אנחנו מצליחות להביא עיניים של חמלה ואהבה, זה נפלא. אבל גם אם לא, יש רובד שמקבל את הבלגן הזה, את הטלטלה הזאת, את המהומה. רובד של רוחב שרואה ויודע גורמים ותנאים, איך התודעה מתהווה כתוצאה מגורמים ותנאים. רובד שרואה ויודע את ההתהוות הזו עם איזושהי יציבות, יציבות בתוככי שערה. מצד הקבלה ממשיכה העבודה של הנשימה, של ההרפאיה. ללא היאחזות, ממשיכים להנשים את הגוף, ממשיכים להרפות, ממשיכות. תוך זיכרון של הנשימה המעודנת, הנשימה שהולכת ומתעדנת, מתוך זיכרון של האפשרות למקם חיוך, חיוך קטן, שרוצה להביא שלווה לעולם כולו.
בואו ניזכר באפשרות לחייך. אחד הדברים שמאפיינים את הזמן הזה הוא הרבה אשמה. אם אני עם עצמי בעיניים עצומות, אז אולי אני אפילו מרגיש, אולי אני אפילו מרגישה לא נעים לחייך. איך היינו רוצים להיות בשביל כל אלה שליבם פצוע, בשביל כל אלה שגופן פצוע? האם נוכל לנסות לחייך בשבילם? לדעת שמצב התודעה שלנו, כמו שהוא עכשיו, משפיע ומחלחל אחר כך אל כל המפגשים. אפשר ממש, מבלי שזה יבוא באופן ספונטני, אלא פשוט מתוך החלטה, למקם חיוך קטנטן, לא מאומץ, בקצה השפתיים, בקצה העיניים, לחשוב עליו כעל מתנה לעולם, מתנה בלתי תלויה באיך אני מרגישה עכשיו, באיך אני מרגיש עכשיו, ומה קורה. מתנה שאנחנו רוצים ורוצות פשוט לתת, ופשוט לנשום את החיוך הזה. לנוע לקראת סיום של המדיטציה הזו, המילים הטובות של המטה, המילים הטובות של האהבה, ואפשר, כמו שאנחנו רגילים, כמו שאנחנו רגילות, לכוון את המטה שלנו לכל היצורים החשים. ואולי הלב שלנו כרגע רוצה לכוון את האהבה שלנו למישהו, למישהי, למי שהם. אפשר להתחיל מאנשים ספציפיים, אנשים שישנם, אנשים שהיו. ובימים האלה המדיטציית מטה שלנו ראוי שתתחיל בחמלה, כי לפעמים קשה לאחל אושר, לפעמים הוא מרגיש מעבר לכל דמיון. ולכן אנחנו מתחילות באיחול להפחתה של כאב, להקטנה של סבל. מנסים מכל ליבנו לייחל, הלוואי שהכאב יפחת, הלוואי שהכאב יקטן. חלק משמור על הלבבות שלנו זה לשים לב שאנחנו לא לוקחים לתוך המדיטציה דימויים קשים מדי, היזכרות שמטלטלת מדי. הלוואי שהכאב יפחת, הלוואי שהכאב יקטן, הלוואי שהסבל יפחת, יהיה נחת.
דוכא. לא לשכוח לנשום עמוק עם המתח, לנשום את החמלה, לנשום את האהבה. הלוואי שתבוא מנוחה, הלוואי שתבוא הקלה, הלוואי שתגדל שלווה. ועכשיו, הלוואי שיהיה לך טוב, הלוואי שיהיה לך טוב, הלוואי שיהיה לכם ולכן טוב. אפשר לחזור על המילים גם אם הן בלתי נתפסות כרגע, גם אם אולי מרגישות לנו בלתי אפשריות. הלוואי שיהיה לך טוב, הלוואי שיהיה לך טוב, הלוואי שיהיה לכם, לכן טוב. עם הנשימה, את איחולי הטוב אפשר להתחיל עם אדם ספציפי, עם אישה ספציפית, אפשר להרחיב לקבוצה ספציפית. אפשר להרגיש איך איחולי הטוב מתפשטים כמו אדוות, איך איחולי הטוב של כולנו, איך כל איחולי הטוב שנושמים עכשיו בעולם מתפשטים כמו דום, כמו כיפה כזאת של טוב שמתפשטת ועוטפת עוד ועוד יצורים חשים. הלוואי שכולנו, הלוואי שכולם יהיו חופשיים מכל סוג של דוכא, אי נחת, סבל, כאב. הלוואי שכולנו, הלוואי שכולם, כולן יהיו מאושרות. והלוואי שהתרגול הזה, עכשיו על הכרית, והתרגולים, כל התרגולים שלנו ביום-יום, יביאו להפחתה של דוכא, אי נחת, מכאוב, סבל, להגדלה של אושר, שמחה, טוב ואהבה. בואו ננשום את זה עוד רגע אחרון יחד. כיוון שהפעמון שלי לא עובר את מחסום הזום, נסיים באום, או אפילו באום אני פה מאום. המנטרה הזאתי שמזכירה לנו את הלב הער, שמזכירה לנו את החמלה, שמזכירה לנו את המחויבות לעשות כל מה שאנחנו יכולים ויכולות כדי שיהיה פחות דוכא בעולם, כדי שתהיה פחות דוכא, יותר אושר. Om Mani Padme Om Mani Padme Om Padme Om Mani Padme. גם עם מיקרופונים קבועים תרגישו בנוח להצטרף אליי, זה לחן פשוט. Om Mani Padme Om Padme Om Mani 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 Padme Om Padme. שוב, בוקר טוב, טוב לראות את כולכם ואת כולכן. לרגעים האלה
אני מייחל שהיה לי מסך ענק, שהייתי יכול לראות את כל מי שנמצא כאן בגדול. אז הייתה מדיטציה ארוכה. אני מקווה שהרגשתי אתכם נכון, שהרגשתי שזה הצורך. אני יודע בוודאות שזה הצורך של רבים ורבות מאיתנו עכשיו. אני יודע שגם זו תקופה לא פשוטה בתרגול. חלק מאיתנו לא מצליחים בכלל לתרגל, ואולי כשאנחנו באים לכאן ביחד עם הסנגה, אז פתאום יש את האפשרות לתרגל, והתודעה רועשת וגועשת, ותמונות באות אליה, וזיכרונות באים אליה, ומחשבות באות, ויש אולי בלבול. זאת באמת, אלה באמת ימים שאנחנו זקוקים להרבה חמלה עצמית. והדבר האחרון שצריך עכשיו בתוך, כן, אנחנו מוקפים עכשיו בשלושת הרעלים שמתנהגים, כן, השנאה, התאווה והבורות משתוללות ברחובות, ואם אפשר לנסות שהתודעה שלנו, איפה שאפשר פחות, כן, אז הדבר הראשון שאפשר לנסות לשמוט, לנסות, זה את השיפוטיות, על זה שאני לא מצליח לשבת, על זה שאני לא מצליחה לעשות מספיק, על זה שעל זה שעל זה ש... כן? לתת להתהוות הזאת של מה שקורה איתנו בתוך המצב המוטרף הזה להיות. אחד הדברים שאני חושב שהם מצד אחד טרגיים, אבל מצד שני יש בהם איזושהי נחמה, זה ההבנה של כל מי שמתעסק בזה, כל מי שמתעסק עם בריאות הנפש, בריאות התודעה בתקופה הזאת, שאנחנו מבינים שאנחנו נכנסים לתוך מסע, והמסע הזה הוא לא מסע קצר. אנחנו עכשיו בתוך הטיפול האקוטי, וחלק מאיתנו הצליחו להתגייס, בין אם כי הם יכולים ויכולות, ובין אם כי קראו להם לתוך המסע האקוטי הזה, ואנחנו בדיוק בתוך איזושהי מטמורפוזה, בתוך איזשהו מעבר לתוך שגרת חירום, שגם היא עדיין אקוטית. והטיפול בדוקה שנוצרת כאן בימים האלה, אה, תימשך חודשים, שלא לומר שנה, שלא לומר שנים, ואולי לחלק מאיתנו זה יעזור להגיד, אוקיי, אז כרגע התודעה שלי מטולטלת, קרתה זוועה, כן? התודעה כרגע מטולטלת, אבל יש מספיק זמן, כן? תהיה מספיק עבודה. אני בדיוק עודדתי חברה טובה שהייתה אמורה לצאת לרטריט, שהיא מאוד מאוד זקוקה לו, אמרתי לה, צאי לרטריט, צאי לרטריט, אנחנו לא, זה לא ייגמר בעוד שבוע, זה לא ייגמר בעוד שבועיים, אנחנו, כן? כולנו הבודיסטוות שיש לנו עכשיו משימה מאוד מאוד ברורה ועצומה ורחבה של כל כך הרבה כאב, שאנחנו נצטרך להיענות לו כל אחד בדרכו, כל אחד בדרכה, בבית, ברחוב, בכל מה שנעשה, ביציבות שלנו, באהבה שלנו, בחמלה שלנו, שללא ספק יחזרו. כן, יש תופעה שאני מדבר עליה לא מעט, שנקראת blackout רוחני. כן, שלפעמים, דווקא כשאנחנו הכי זקוקים וזקוקות לדרמה, הכי זקוקים וזקוקות לנשימה, יש איזה blackout, פתאום הדרמה כאילו נעלמת. כאילו, כל מה שלמדתי נעלם. ואין blackout כזה, שפתאום בתוך טלטלה עצומה, אין לנו, כל הכלים שרכשנו, אנחנו לא מבינים לאן הם נעלמו. ואני, ואני אומר לכם בוודאות, מתוך דיאלוגים מתרגלים ומתרגלות לאורך השנים, זה חוזר. כן, יש איזה הלם, ואם אנחנו לא מתרגשים ממנו, אם אנחנו לא מתרגשות ממנו, אם אנחנו נותנות לו מקום, לאט לאט, כשהאבק יורד, פתאום הכלים מתחילים לחזור, פתאום הנשימה מתחילה לחזור. כן, קשה לנשום עכשיו. כן, קשה לנשום. כן, להרבה מאיתנו קשה לנשום. בתוך בריאות הנפש מדברים, לא יודע בריאות הנפש, אשתי, נציגת בריאות הנפש בבית, הם מדברים על זה שכולם מתעסקים בהיררכיות של סבל, כן? לא, הדוקה שלי, יש איזה נטייה כזאת לנסות לבטל את הדוקה שלנו, כן? כי יש אנשים שהדוקה שלהם כל כך גדולה, שאיבדו משפחות, אז מי אני? כן? ויכול להיות שחלק מאיתנו חווים דוקה עצומה עכשיו, דוקה עצומה עכשיו, למרות שלא קרה לנו שום דבר ישיר, למרות שבמעגל הראשון ואולי אפילו במעגל השני אין אף אחד ספציפי, אבל
אבל הרבה מאיתנו מגיעים לדרמה כי היינו אנשים עדינים, או שבתוך התרגול הפכנו להיות אנשים עדינים, וחלק מלהיות אדם עדין זה, זה מצב שבו החיישנים שלנו פתוחים לעולם, והאנטנות שלנו חשופות לעולם, והצלחות שלנו מכוונות, צלחות הקליטה שלנו מכוונות לעולם. וכשאנחנו אנשים כאלה, ויש כל כך הרבה דוקה באוויר, כל כך הרבה דוקה באוויר, כן? אז זה חודר אלינו, ולוקח זמן עד שכל הדוקה הזאת שנכנסת לתוכנו ומתחילה לפעום בנו, עד שאנחנו מצליחים למצוא איזון מחודש, עד שאנחנו מצליחים למצוא ויסות מחודש. ואחד הדברים שהבודה לימד אותנו זה שדוקה היא דוקה, ואין אין צורך לשחק את המשחק הזה של ההיררכיות של הדוקה. הדבר היחידי שההיררכיה של דוקה עושה זה לעורר אשמה, ואשמה היא מצב מנטלי לא מיטיב, זה מצב מנטלי שמחליש אותנו. כמובן שאנחנו, אם מתעוררת אשמה, אנחנו נתרגל קבלה רדיקלית של אשמה, כמובן, אבל אנחנו צריכים לדעת שזה לא מיטיב, וזה לא עוזר, וההיררכיה של הדוקה, והנטייה הזאת להפחתה עצמית, שהדוקה שלי לא חשובה, היא לא עוזרת. כן. מצד אחד, אני כן אגיד שאנחנו ננסה לפעול, אנחנו ננסה, לא משנה מה מצב התודעה שלנו, ננסה להושיט ידיים כמיטב יכולתנו. ואולי נצליח יותר ואולי נצליח פחות, ואולי עכשיו אי אפשר, בגלל התודעה או בגלל נסיבות החיים שלנו. ויש משהו, חוץ מלזכור את זה שאנחנו עכשיו יוצאים ויוצאות למסע ארוך, יש משהו גם בלזכור שאנחנו קהילה, ואנחנו ביחד, ואנחנו פועלים ביחד, וחלק ממה שמאפיין קהילה זה שעכשיו אני ועכשיו את, ואנחנו מתחלפים, ונראה לי אחד הדברים המופלאים שקרו בשבועיים האחרונים זה שקמה התארגנות ממש עצומה של מיינדפולנס בחירום, כן, 80 מנחים ומנחות מיינדפולנס בהתנדבות, שמתרוצצים עם צוותים רפואיים וצוותים חינוכיים וצוותים טיפוליים ומנסים לתמוך בהם, כן, לתמוך בתומכים. ו... ואחת הנשים שבזכותה בכלל יש מיינדפולנס בארץ, הייתה בחו"ל כשכל הדבר הזה קרה ולא כל כך יכלה לעזור, אבל זה לא היה קורה בלעדיה, נכון? אז יש משהו בלדעת שאנחנו קהילה, ושאפילו הנוכחות שלכם פה עכשיו, זה, ש, זה שיש סנגה, זה שכולנו יכולים להתמך בסנגה, כן? לזכור שאנחנו קהילה, ושאנחנו פועלים כקהילה, וזה לא רק אנחנו הקהילה, זה כל מי שכרגע מתגייס בכל דרך יצירתית לעזור, אנחנו כולנו קהילה, ואנחנו יכולים לסמוך על הקהילה שלנו, כן? איזשהו אמון בקהילה שלנו. כן, אחד הדברים שהדוקה כל כך גדולה, ובהרבה מאיתנו מתעורר רצון לפתור את הכל. כן, אנחנו רוצים להציל את כל החבר'ה של עוטף עזה, אנחנו רוצים להציל את כל העזתים, אנחנו רוצים להציל את כל החיילים, כל החטופים, כאילו, כן, איזושהי, כמעט מתלבש לנו, מתחשק לנו לשלוף מהארון את התחתונים האדומים של סופרמן וללבוש אותם מעל המכנסיים ולצאת ולהציל להציל את כולם, והאומניפוטנטיות האנושית, כי זה מה שבא לנו, לא סתם ילדים כל כך אוהבים גיבורי על, כי כולנו רוצים להיות גיבורי על, ולחדול את הדוקה הזאת אחת ולתמיד, כאילו מה זה השטות הזאת, נכון? כאילו, ואז אנחנו פותחים את הארון ומגלים שהתחתונים של סופרמן נעלמו, וכל אחד, ואז אנחנו עושים כל אחד דברים נורא נורא קטנים, כאילו, אבל זה מה שאנחנו עושים. אבל כולנו ביחד, כל הקהילה הזאת, כל הקהילות התומכות, כולנו ביחד עושים הרבה. ואפילו כשאני אומר את זה מיד, יכול להיות שעולה בראש כן, אבל זה לא מספיק. כן, זה לעולם לא מספיק. ולכן הבודה מכם כאמת אצילים ראשונה דוקה, כי זה לעולם לא מספיק. הריקות מזכירה לנו שהדבר היחידי שקרה זה שעכשיו זה לא בחצר האחורית שלנו, זה בתוך הבית שלנו. אבל דוקה ממש כזאת, דוקות ממש כאלה קורות בעולם כל הזמן.
פשוט הן קורות במקומות אחרים, ולפעמים הן לא קורות במסה, אלא קורות במפוזר, אבל דוקה מתרחשת כל הזמן. פשוט עכשיו היא פורצת וגועשת אל מולנו. והשליחות הפשוטה הזאת, להפחית דוקה, להביא לסיום הדוקה, היא משהו שברגע שאנחנו לוקחים אותה אלינו כמשימת חיים, אז משהו משתחרר, משהו נעשה יותר פשוט. אז אני רוצה להזמין אתכם להצטרף ללוחמות השמבלה, להצטרף לצבא הבודיסטוות, סליחה על הדימויים המיליטריסטיים, זה ג'ואנה מייסי התחילה, להצטרף לקבוצה, כן? שברגע שאני אומר, אוקיי, המשימה שלי בחיים, מה שאני עושה פה, יש לי כל מיני עבודות, לבשל ולהכין אוכל ולנקות את הבית וכולי, אבל המשימה הגדולה שלי בחיים זה לעשות כל מה שאני יכול, לעשות כל מה שאני יכולה כדי להפחית דוקה מעכשיו עד סוף הזמן. ואז בתוך המרחב הזה של שבועת הבודיסטווה יש פתאום שקט. יש פתאום את השקט שאני אני ממוקם, ו, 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 ואני מבין שפה יש אירוע אקוטי שדורש התגייסות ומעורר וכולי, אבל הוא חלק מאיזשהו שלם רחב שאני ממוקם בתוכו. אז אני באמת חושב שאני יודע שלא כולם מכירים, לא כולם מכירות, ואני ככה זורק דברים, כי זה מפגש נורא קצר, כי כולם אומרים שאי אפשר לעשות מפגשים ארוכים בימים האלה. אז אני זורק את שבועת הבודיסטווה, ואולי נמשיך לדבר עליה בפעם אחרת, אבל אני רוצה לפתוח לכמה דקות לשיתופים ולשאלות, אז אני עוצר כאן. אז נראה לי, יש את הכלי הזה של, יש לכם איזשהו מקום להצביע, ואז אתם גם תופיעו לי מול העיניים. אתם מכירים? איפה זה? אפשר? יאללה, רותי, בבקשה. קצר קצר, אני פשוט חייבת להגיד לך תודה. כשאתה דיברת על להפחית את הכאב, ואני מודה שפעם ראשונה כמעט הצלחתי לבכות, אבל פתאום, זה מגלומני, אבל פתאום לא הרגשתי שאני צריכה אה, להילחם בשביל לעצור את זה, אני לא יודעת איך להסביר את זה, פתאום התפקיד שלי, שזה גם אמירה בעייתית אולי, נעשה הרבה יותר קטן, ואני פשוט מברכת, אז זה כל מה שרציתי להגיד, שאני פשוט מברכת, וגם פתאום יש מקומות של אהבה בתוך הסיוט הזה, ואני פתאום הצלחתי קצת לגעת בהם, וזה לא מקטין את הסבל, אבל זה משנה אותו קצת, זהו. תודה. אני לא יודעת איפה מצביעים, אז הבנתי שהמילה תודה סיימה דברים. אני שואלת עצמי אם אני לא על הגבול של, כאילו אני די, אני לא רואה טלוויזיה, אני מאוד מחוברת למידע, אבל דרך, כאילו מידע כתוב. אה, החתנים שלי מגויסים, זה כל העניין. ברגע שאני מתחילה לדבר, הכל צף. אני לקחתי את עצמי, הלכתי למשתלה הבוקר. קניתי מלא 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 שתילים לחדש עדניות ולמלא את הבית עם הציצים. זה מין הישרדות כזאת, כאילו, אני מחפשת דרכים לגרש את החושך. ואני לא יודעת אם הדוקה נמצאת, אבל אני לא רוצה לתת לה, כאילו לא רוצה שהיא תשתלט עליה, זה מפחיד אותי לפגוש את הדוקה. אז המדיטציות הן מאוד קצרות. קיבלתי בימים האלה כמו הפרעת קשב וריכוז מהכל. אני לא עוצרת את החיים, אני נוסעת לבקר את הבנות, הנכדות, זה מאוד חשוב לי. וכן, אני על הכבישים, יקרה מה שיקרה. תהיה אזעקה, נו מה, אי אפשר, אני לא יכולה, אני לא מוכנה שזה, כאילו לא מוכנה שזה ישתלט לי על החיים.
הסבל, הכאב, הרי זה נכון מה שאמרת, כי עכשיו מתחילים הלוויות, ואז אתה מתחיל לשמוע. זה הבן של ההיא והשכן שלה, זה עכשיו, וזה יתעצם, זה נכון, זה יתעצם. זהו, זה בתור מישהי שבהתחלה כשהתחיל הכל, אז נזרקתי לטראומה של מלחמת יום כיפור. הייתי בת 20 אז. יש כאן עוד אנשים שחוו את זה חוזר. זה חוזר, אבל זה עוצמות כאילו כמו, כך פצצת נ"ט וכך פצצת אטום, זה פצצת אטום מה שנחת עלינו, זה לא מלחמת יום כיפור, זה כבר, לקח זמן להבין שזה... כן, זה הרבה כאב, הרבה, נורא, נורא, נורא. נורא כואב. מאוד. כן. אז תודה על המפגש הזה, הוא מאוד נותן לי, מאוד תורם לי. זה אני רק מושיב אגיד אותי, גם השעה לך וגם, אני אגיד רק לך וגם לכולם פה, אחד הדברים הכי חשובים זה לא לשכוח, כל פעם כשאנחנו שומעים כאב של מישהו אחר, שאנחנו חווים כאב בעצמנו, לא לשכוח לנשום אותו. ממש עכשיו, תוך כדי הקשבה, לראות איך כל מפגש כזה, בגלל שזה עוד מפגש ועוד מפגש, זה כמו סוללה של אגרופים כאלה שאנחנו מקבלים לבטן, אז אפילו עם מפגש עם הכאב הכי קטן, מיד לנשום אותו. כאילו, לא בהכרח לברוח ממנו, כן, אפשר בהחלט להיות איתו, אפשר להרגיש את הלב שלנו בחמלה, כאילו, אנחנו שומעים אותך, אבל הכל עם נשימה, הכל עם נשימה. תודה, ניצה. אפשר גם לשים ידיים על הלב, יש תנועה כל כך בסיסית שאנחנו לפעמים עושים, ואחד הדברים שאני שמתי לב, אנשים שמים את היד, כשעולה דוקה, הם שמים את היד על הלב, ואז הם מיד מורידים אותה, כאילו, כי לא נעים לנו. תרשו לעצמכם, בטח שאתם לבד, אבל גם לא לבד, להשאיר את היד על הלב, זה ממש התחושה הזאת שאנחנו מחזיקות את הלב שלנו, ונותנות לו איזושהי תמיכה, כן, כן, יש כל מיני תנועות מוזרות כאלה, שלפעמים להחזיק רגע את הידיים ככה, לחבק את עצמנו, כן, כל מיני דברים כל כך פשוטים, שיש לנו את האינסטינקט הזה, ואז אנחנו לא עושים את זה, כי זה נראה מוזר. אז זה מה שנחמד בדרמה, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו להיות קצת מוזרים, נכון? מוזרות. כן, בבקשה. בוקר טוב. רגע, יש פה מישהי שרוצה לדבר, שהרימה יד, אני רואה את היד, אז מי שהרים את היד פשוט תתחילי לדבר. שומעים אותי? כן. כן? בוקר טוב לכולם. היי סתי. היי כרמית. אני רוצה לשתף לי בתוך כל הקושי גם עולה מאוד חזק בתוך הקושי שלי אני אומרת וואו, אני בן אדם מתורגל, ומה קורה עם כל האנשים? אני כבר חושבת על האנשים שלא מתורגלים. זה גם מעורר המון קושי אצלי, וגם עוזר לי לזכור ולהכיר תודה על כמה ברת מזל אני בתוך כל המצב הזה. אז זה גם מחזק אותי, ובכלל אני מאוד מרגישה חזק את המקום הזה שאנחנו בעצם מתבקשים בזמן כזה להכיל כל כך הרבה צמדי ניגודים, ואיך זה כל כך מובהק הניגודים, ואני באמת הרבה ככה מכוונת למקום של באמת לראות את היכולת להכיל את צמדי הניגודים, את הכאב, את הרגעים של השמחה גם שפתאום מבצבצים. זהו, אבל הרבה מחשבה באמת על אם אני חווה כזה קושי כבן אדם שהתרגול כל כך נוכח בחיים שלי,
ואני מודה על זה מאוד, אבל אני לא יכולה לחשוב על כל האנשים שהרבה יותר חווים קושי ממני, כי היו הרבה יותר בזוועות האלה, ובמה הם מתגנים, במה הם... זהו, זה השיתוף שלי. תעתי? כן, בבקשה. אה, לא רואים מי זה, או מי זו. אני מצטערת, כשאני פותחת את המצלמה, אני אנסה, האינטרנט שלי קצת מג'עג'ע, אז אני אנסה, את יכולה לכבות, זה בסדר, מה שנוח לך. אוקיי, אז אני אכבה. אה, אני רוצה לשאול שאלה. אתמול בערב היה אצלי מפגש סנגה, יש לנו סנגה קטנה, ואנחנו התעקשנו להיפגש אתמול, היו שאין אצלי מרחב מוגן, תרתי משמע נראה לי. ועלו שני דברים. אחת השאלות שאני שומעת את התשובות שלך תוך כדי השיעור, אבל אני אשמח אם תוכל לתת עוד כלים. השאלה שעלתה זה, מה עושים עם כל הכעס הזה שעולה אצלנו? אני אשתף שאני מרגישה שאצלי כעס מאוד מחובר גם לכאב, שהרבה פעמים הוא מכסה על זה, ואני אולי לא רואה את זה, אבל אני מרגישה שעולה בי כעס מטורף. לא כלפי הצד השני אפילו, אלא כלפי אנשים שקרובים לי. אני נורא שיפוטית, כל הזמן עולים לי רגשות עוכרים בצורה נורא חזקה, נורא, יחד עם הסבל והכאב שלי על כל מה שקורה, כל הזמן יש כעס נורא גדול. ועוד דבר שאני לא כל כך מכירה בחיים שלי, אבל הוא פשוט התפרץ החוצה במלוא העוצמה, זה פחד. אני לא בן אדם שרגיל לחוות פחד, אבל עכשיו אני מוצאת את עצמי כותבת מכתבים למשטרה ומתנדבת ומנסה להוציא רישיון לנשק ורוצה לקנות אקדח. אתמול היה לנו, כששיתפתי אתמול בערב את זה, אז עלתה השאלה, איך הבודהיזם תופס את העניין הזה של לקנות אקדח? ומצאתי את עצמי אומרת להם, אני לא יודעת, והאמת היא, זה לא כל כך מעניין אותי כרגע. המחשבה שלי בבית שלי עם 3 ילדים קטנים, שיושבים ומסתכלים על החלונות וכל מכונית שעוברת, ולמזלי יש לנו כלבים, שהם הנשק הסודי שלי, אבל כאילו כל צל שעובר, אנחנו כולנו פה, כולל אני, כאילו, הפעם האחרונה שאני זוכרת שראיתי את זה היה כשהייתי ילדה, אני לא זוכרת את זה בחיים הבוגרים שלי. אז המון פחד. כן, פחד על הילדים שלי, שיעשו להם דברים, ושאני לא אוכל להגן עליהם. גם עכשיו אני לא מצליחה להגן עליהם, כי הם לא מרגישים פה בטוח, כי אין לנו ממ"ד, וכי אנחנו גרים בבית פרטי, והם מרגישים שאי אפשר לנעול פה כמו שצריך, כאילו אין פה היגיון, אבל אני מרגישה שאני נכשלת בתפקיד שהכי בסיסי לי בחיים, שהכי מגדיר אותי כבן אדם, כאימא, אני לא יכולה להגן על הילדים שלי. זה מה שאני מרגישה. זהו. תודה. עכשיו את יכולה להחזיר את המצלמה. עכשיו, רואים שיחד עם הבכי יש פה איזשהו חיוך. קודם כל אני אגיד השעה 11, אז כל מי שצריכה ללכת וצריך ללכת, אז זה ממש בסדר, אנחנו בכוונה מגבילים את זה לשעה. אני כמובן אתייחס למה שאמרת, ואז אנחנו ניקח לנו איזה רגע של נשימה, מי שיכולה להישאר, מי שיכול להישאר. אמרת הרבה דברים, והיה אפשר להרגיש גם את הכאב העצום, ובשביל להתייחס לכל מה שאמרת, היינו צריכים עכשיו הרבה זמן. אז אני אתמקד במה שהתחלתי איתו אולי, שזה באמת
זו סיטואציה כל כך מטלטלת, שגם קרו דברים, והם לא נגמרו. המצב נמשך, כן, עדיין ניצה דיברה על זה. חלקנו מוטרדים ממה שקורה עכשיו בתוך עזה, חלקנו מוטרדים מהבנים והבנות והאחים והאחיות והבני זוג שנמצאים על הגבול, כן, והחטופים, כן, יש כל כך הרבה, המצב ממשיך להיות מסוכן, אנחנו מרגישים את הסכנה בתוככי הארץ שלנו, אז הכאב ממשיך להציף, זאת אומרת, זה לא שאנחנו מטפלים במשהו אחרי שהוא נגמר, אנחנו מטפלים במשהו, כן, כשהוא ממשיך לקרות. ובתוך הדבר הזה יש מנגנונים נורא בסיסיים ששומרים עלינו. את אמרת את זה בעצמך, כאילו, אני לא רוצה, כאילו, בלי להיכנס אפילו לפסיכולוגיזציה, אמרת את זה על עצמך, שיש לך כאב, הרבה פעמים הדרך שאת שומרת על עצמך זה כעס, כן, והרבה פעמים, פחד הרבה פעמים קשור לאיזשהו חוסר אונים, וכעס מה שמאפיין אותו, כשאנחנו מרגישים כעס יש איזו תחושה של עוצמה, כן, כעס הוא רגע שיש בתוכו איזושהי עוצמה. ואנחנו, והאם אנחנו יכולים לא לשכוח, כי זה חלק מהתרגול שלנו, שכעס הוא מצב מנטלי לא מיטיב. ומצד שני, עכשיו הוא מופיע, ובתוך מצב החירום הזה, המתמשך, שכאילו שהוא כבר שבועיים, אז הוא ממשיך להופיע, ואני יודע שהוא לא מיטיב, אבל אני גם יודע שהוא האורח שהופיע עכשיו, ואני מנסה לחיות איתו בשלום, ואני מנסה לא לכעוס על הכעס. כן, אז זה דבר אחד. לגבי התחושה עם הילדים, תראה, אני משער שעשית כמיטב יכולתך לפתור את הבעיות. אני רק לפתור את הבעיות החומריות, אז אני רק אזכיר ברמה הנפשית, שיש את האשליה של האומניפוטנטיות, שאנחנו אמורים להציל את כל העולם. ואז מה שהרבה מאיתנו עושים זה להגיד, אוקיי, אני לא יכול להציל את כל העולם, אני יכול להציל את המשפחה שלי. אבל גם זה לא נכון. אנחנו לא יכולים להציל אף אחד עד הסוף. כן, והבודה מזכיר לנו שכל אדם הוא היורש של הקרמה שלו והבורא של הקרמה שלו, ואנחנו יכולים לעשות כמיטב יכולתנו, אבל חלק מהנאטה בתקופה הזאת זה, אין שום תפקיד קלאסי של זה מה שאני אמור לעשות, כאילו, וזה מה שאני חייב לעשות. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו בתוך תנאים בלתי אפשריים, כן? כמובן שיש את כל המורכבות, כן, שלא לא הספקנו להגיע אליה, ואנחנו, למרבה המזל, אני משער שנמשיך להיפגש. אבל המורכבות הזאת היא של איך, כאילו, איך פתאום פציפיסטית כמוני רוצה אקדח, מאיפה זה הגיע, והריבים בתוך המשפחה, כן, עם אלה שמלאים בשנאה, ואלה שמלאים בזה, וכאילו, ואיך אנחנו יושבים ביחד סביב שולחן השבת, וכולי. אז כל מה שאני עושה זה להנכיח את המורכבות. אגב, יש הרבה דיונים בודהיסטיים על העניין של האם אפשר להילחם, האם אפשר להחזיק בנשק. בסופו של דבר, כמעט כל המדינות הבודהיסטיות בסוף החזיקו, כן, איזושהי יכולת לוחמה, כי אחרת היו עושים להם מה שעושים למדינות שאין להם יכולת לוחמה. אז יש על זה הרבה דיון, אבל אני לא רוצה להיכנס אליו עכשיו, כי 11:04. מה שאני רוצה שרגע נעשה עכשיו זה שניקח ביחד נשימה אחרונה, ונדמה לי שברגעים האחרונים שלנו כאן ביחד, העולם, כן, אחרי שקצת נרגענו, שוב פעם העולם חזר פנימה, עם כל הדוקה שלו וכל המורכבות שלו, ובואו רגע ננשום עם זה. בואו רגע, כשאנחנו עדיין כאן, עדיין עם הסנגה, עדיין בתוך המרחב הבטוח הזה, בואו כן ננסה להיות במגע עם הכאב. לכאב תמיד יש גוף. הוא תמיד נמצא בגוף. בנשימה המתקצרת, בנשימה המתחדדת. אפשר לחפש אותו בחזה, במפתח הלב, בבטן,
בכתפיים, בצוואר. אצל כל אחד מאיתנו, אצל כל אחת מאיתנו הוא מופיע קצת אחרת. ואנחנו נושמים נשימות עמוקות עם הכאב הזה, מבלי לצפות שהוא ישכח. כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות, כי זה מה שנכון לעשות. לנשום עם הכאב, לנשום את הכאב, לנשום את הידיעה המטלטלת, שאנחנו לא נוכל לפתור את כל הבעיות, אפילו בשביל היקרים לנו. לנשום את הידיעה המכאיבה הזאת, שאנחנו נוכל לעשות רק את מה שנוכל לעשות. אבל בתוך הנשימה, בתוך הנוכחות עם הידיים המושטות, בואו נרגיש את הידיים המושטות של כל המעגל הזה שנמצא כאן איתנו. כל כך הרבה ידיים מושטות. 50 ידיים מושטות. ולצידנו איתנו, הנה החבורה הזאת של ה-80 מנחות מיינדפולנס שגם הן מושיטות ידיים. ומורי הדרמה, מורות הדרמה, וכל אנשי ונשות בריאות הנפש, וכל מי שמושיט, כל מי שמושיטה ידיים בכל דרך אפשרית ממש עכשיו. יש את המעגל שלנו ומסביבנו עוד ועוד מעגלים של ידיים מושטות. ואז אנחנו יכולים להיזכר שאם רק כל האנשים והנשים המופלאות האלה ימשיכו להושיט ידיים, אז אולי נצליח לתקן, אולי נצליח להפחית דוקה, אולי נצליח להרבות טוב. והמשימה שלנו עכשיו היא רק להשאיר את הידיים מושטות, לא לדאוג לכל הדוקה שבעולם, אלא רק לכל דוקה פרטית שנפגוש. יד אחת אולי מושטת לשלושת הילדים שם בבית, יד אחת אולי מושטת ללב שלנו, עם הנשימה. נשימות עמוקות של חמלה ואהבה. הלוואי שכולם וכולן יהיו חופשיות, כל סוג של דוקה, או לפחות שתהיה הפחתה, אפילו הפחתה קטנה. כל גרם, כל מיליגרם של דוקה שיורדת, משמעותית. הלוואי כולן יהיו מאושרות, יהיו בטוב, או לפחות שימצאו איזושהי יציבות, איזושהי סבירות. שיהיה לנו שבת של שלום, שנדע לשמור על הלב שלנו בתוך הקושי, שנדע להמשיך להיות ביחד, להמשיך לתמוך זו בזו, זה בזה. אני מסיים רשמית את המפגש, אבל אם יש עוד כאלה שרוצים להישאר עוד כמה דקות ביחד, אז אני כאן לעוד כמה דקות בשמחה. דבר אחרון, זה להציע לכם, באמת, לא הבאתי את זה לכאן היום כי הזמן היה קצר, אבל שלחתי את זה בקבוצות. מדיטציית טונגלן, שלחתי שיעור ותרגול, היא כל כך תומכת בימים האלה, היא כל כך מופלאה, וניסיתי ללמד את זה הכי חילוני שיכולתי. אז תבדקו אם זה עוזר. קחו לכם בשבת 45 דקות, ויש הרבה משאבים, תשתמשו בהם. ותודה שוב פעם לפסיכודרמה שארגנה את האירוע הזה, ותודה לכל מי שמארגן אירועים. תודה לכם שבאתם. שבת שלום.